Being a human rights activist can put you in risky situations, including the possibility of arrest. Amnesty International has just released a new application to facilitate discreet emergency assistance from your chosen contacts in the event of arrest. Learn more in the following report. אם הזדמנתם להפגנה סוערת ומצאתם את עצמכם נגררים לניידת כששני שוטרים אוחזים בכם, סביר להניח שבשעות הקרובות איש לא ידע מה עלה בגורלכם. בדיוק לשם כך אמנסטי אינטרנשיונל משיקים אפליקציה חדשה, לחצן מצוקה. מטרתו לאפשר לכל מפגין לשלוח שדר מצוקה בדיסקרטיות ברגע שנעצר. אנחנו רואים משטרים מנסים להתמודד עם מה שהם רואים כאתגרים טכנולוגיים, מציאויות שבהן אנשים פשוט מועלמים. אדם יכול לעצר על ידי השלטונות, אבל זה לא מעצר כמו מגיע לך שיחת טלפון והנה עורך דין והכל בסדר, אלא פשוט אנשים מועלמים. המקרים בישראל הם פחות מקרים של העלמות, אבל עדיין מישהו מארגן הפגנה בכל נושא שלא יהיה, אם נעצרים באנשים, חשוב שהם יוכלו לתקשר את היותם עצורים, שידעו מה עלה בגורלם. אנחנו רואים בתקופה האחרונה התנהגויות משטרתיות שונות ביחס לנושאים שונים. אני חושב שההפגנות בנושא חוק פראבר בשנה האחרונה היו דוגמה להרבה מאוד מקרים של אלימות מיותרת, של השתקה. אז בהחלט, במישור הזה ראינו החרפה. בהסתכלות על השנים האחרונות, יש מגמה מאוד מדהיגה. האפליקציה היא בעצם נמצאת בתחפושת, כדי שזה לא ייראה כמו הזעקה, אז בעצם יצרו מראה של מחשבון. אבל כשלוחצים על כל אחד מהכפתורים מהר, אז יש רטט שאומר, עכשיו ההזעקה פועלת. אז כיצד מפעילים את האפליקציה בעת חירום? יש ללחוץ ממושכות על כפתור הכיבוי, להרגיש ברטט, וההודעה שהזנו מראש תישלח לאנשי קשר שנקבעו מבעוד מועד, כולל לינק למקומנו על המפה. ומכאן ניתן להתחיל לפעול, לסייע לאדם במצוקה. במסגרת תחרות לפיתוח אפליקציות של אנדרואיד, צוות הטכנולוגי של אמנסטי בלונדון פיתח את האפליקציה שנוסתה בשיתוף אקטיביסטים ברחבי העולם בזמן אמת. האפליקציה ישימה כמובן בשלל שימושים במצבי חירום, בין היתר חטיפה. בין השאר ההשראה לטכנולוגיה הזו נשאבה מאפליקציות דומות שמשרתות למשל נשים והחשש מאונס. כאן יש התאמה במיוחד לצרכים של פעילי זכויות אדם, אבל אני יכול לחשוב על שלל שימושים. סתם דוגמה אחת היא מקרה החטופים עכשיו. כמובן שהיכולת לשלוח מיידית הודעת מצוקה שכוללת נתוני GPS. יכולה לסייע במקרים רבים כל אדם. אמנם גם אפליקציית טרמפים כבר קיימת, אך בין היתרונות הבולטים של אפליקציית לחצן המצוקה הם הסוואתה בפאנל האפליקציות בדף הכניסה, נוחות הפעלתה באופן מוסתר, וכמובן היתרון המכריע, מיקומו המדויק של המשתמש ב-GPS על גבי גוגל מאפס, המתעדכן אצל המוטבים בכל מספר דקות נשלח עם ההודעה. האפליקציה זמינה להורדה בחינם בגוגל פליי. The application is available for free in the Google Play Store under the name Panic Button.